שמי איתן שפירא, אני מנגן בכלי הקשה בתזמורת. אני מסיים עכשיו את השנה ה-37 בתזמורת, ובעצם זאת השנה האחרונה. בתום העונה הזאת אני יוצא לגמלאות. אני התחלתי כנגן אקורדיון בעצם את הקריירה שלי. קודם כל, עוד בזמן בית הספר התיכון, בלהקות של ריקודי עם, ועם כל מיני אומנים כמו סעדיה דמרי שהיה בזמנו. אחר כך בצבא שירתתי בלהקת פיקוד מרכז 3 שנים, בזמן מלחמת ששת הימים ולאחריה. אחר כך, כשהשתחררתי, נסעתי לשנתיים סביב העולם עם להקת קרמון. כשחזרתי, נכנסתי לאקדמיה, ושם התחלתי בעצם ללימודי כלי הקשה. אבל במשך כל אותם שנים, אני ניגנתי עם מיטב אומני ישראל. ניגנתי עם יפה ירקוני ושושנה דמארי ויוסי בנאי ואילי גורליצקי, והרשימה היא ארוכה ביותר. אני גם נשמע, נגינה שנשמעת על עשרות רבות של תקליטים והקלטות שנעשו בשנות ה-70 וה-80 בייחוד, עם צמד פרברים ועם כל מיני אומנים נוספים רבים ביותר. בתחום המוזיקה הקלה. כן, יש לי בן חצוצרן, שמו יובל, והוא נכנס השנה לתזמורת ויוצא לנו בצורה כזאת לנגן ביחד בחפיפה שנה אחת שלמה. וכמובן שהוא ניגן עוד הרבה שנים מקודם בתור נגן נוסף, אבל כחבר התזמורת יוצא לנו לחפוף שנה שלמה אחת, שלאחריה אני פורש והוא נשאר. היו הרבה אירועים מרגשים ב-37 השנים האלה שאני מנגן פה בתזמורת, אבל האירוע הכי מרגש שאני, לפי דעתי, 40 שנה למלחמת ששת הימים, כשניגענו על הר הצופים, חזרנו על הקונצרט הזה המפורסם שנוגן אז ב-67 עם ברנשטיין על הר הצופים. ואנחנו ניגענו את זה מקץ 40 שנה. בניסוחו של זובין, מטה, הסימפוניה השנייה של מאלר. וזה אירוע שקשה מאוד לא להתרשם ממנו ולא... זה אירוע שנחרט ביותר בזיכרוני.